בבית שלי היום, אז אני פותח חוג רוסית ואני מלמד את כולם רוסית מהגן. ואם לא נשאר מקום בבית על הספסל, אז הם יחכו לשיעור הבא. ומה אתה מלמד אותם? רוסית. ואיפה זה אתה מלמד אותם? בגן, בבית. יש לנו בית עץ. בבית עץ. ומה, כשאתם תצאו לחצר אתה תלמד אותם? בבית עץ. ומאיפה אתה יודע רוסית בכלל? מסבתא בבושקה. איך קוראים לסבתא בבושקה? בבושקה. לא, אבל מה השם שלה? סבתא. לא, מה השם שלה? סבתא? אירה, נכון. יפה מאוד, אז אני מאוד מחכה לראות איך אתה מלמד את הילדים רוסית. אבל מה אמרת על ילד אחד שמה איתו? שהוא יודע לקרוא רוסית וקוראים לו אריק. אריק, הבנתי. יפה מאוד. בהצלחה גולי. טוב, אבא.